תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. נדב, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. 20 שאלות. מתי חל יום הפאי הבינלאומי? 12 במאי. לא, ב-14 במרץ. מה המונח העברי לפאי? שניצל? תמלי. אפשר לספור לי את זה כחצי? לא. 0 נקודות. מה זה קרפיף? סוג של דג? מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלום, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט. מתנות קטנות, איזה מתוק השם, איזה מתוק, תתה. הכל עושה לטובה. גם היום כשאיחרתי לאוטובוס, הכל לטובה. הכל לטובה, תתה, מתוק. תעבדו את השם במתיקות, תעשו טוב, ותזכרו, אין לנו זכות בכלל להתלונן. הכל, תפו חמסה, ברוך השם. אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפו חמסה וברוך השם, כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים. שעות של תור בדואר, קשה לגמור פה תואר, והמצב בנוער, קשה לשיר כמו זוהר, להתעורר בבוקר, להיכנס לכושר, הדלק שוב ביוקר, והמוזה היא בעוצר, שחיתות בכל שבועיים, פיגוע כל יומיים, הארנונה בשמיים, והטסק בירושלים. כשבעל הבית נושה וגם הבוס נוקשה, אז הפכתי למורשה, לא הכל פררו משה. אבל אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפו חמסה וברוך השם, כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו